טרום גיוס. 30 שניות אתה צריך להיות שם, 40 שניות תעשה ככה. התלוויתי לאביב ואימו חן לקניות המרגשות, ובמקביל התחקירנית שלנו בדקה את אותם המוצרים מהמותג הזול ביותר שנמכר בחנויות המובילות. היית מודעת למחירים? שמעתי הרבה סיפורים, כל אמא שמספרת, זו הוצאה מ-1,000 ל-1,500 שקל, הלחיצו אותי. חיילים מהארץ שמגיעים לפה ועושים קנייה בשביל הצבא. ובאיזה סכומים הם יוצאים בעצם? יכולה לצאת ב-500, בצפון יוצאים ב-1,000 ויכולה לצאת ב-3,000. וואו, 3,000? זה מטורף. התייעצתי עם חברים שכבר התגייסו, כי אני מתגייס אחרי. ואמרו לי, לקחת מה שצריך באמת, לא להיסחף, מה שצריך. זאת אומרת שלפעמים הרשימות הן קצת מנופחות. כן. זה הרשימה, היא רשימה נורא כללית, יש פה דברים שהם שטויות, אין לו סיבה להתעסק יותר מדי עם הזה, יש דברים שהם קריטיים יותר. הנה כמה דוגמאות לפרטים מהרשימה שאביב רכש היום. אז מה, גרביים צריך? נתחיל עם הגרביים, בוא נראה. פה אני רואה יש מבצע 12 ב-90. מביא 12 כאלה, ו-6 כאלה. 200 שקל הגענו. מבצע. התחלנו בגרביים כבר... 200 שקל, כן. אוקיי. החיילים היום רוצים שיהיה להם הרבה יותר קל בצבא, ויש היום טכנולוגיות שבאמת מקלים את השירות. היום יש מגוון מאוד מאוד רחב של טכנולוגיות של בדים, ובחורף הרבה יותר חם, כי יש מגוון של סוגים טרמיים ומגוון של סוגי גרביים. גרביים אנטי-בקטריאליות עולות 59 שקלים. 2 זוגות של גרביים אנטי-בקטריאליות ב-100 שקלים. השני, מנדף זה לקחנו 2 מתוך 6. צריך עוד 4. 6 ב-100 זה יפה. גרביים מנטפות זהה עולות 69 שקלים, אבל יש מבצע 3 ב-129 שקלים. 2 זוגות של גרביים מנטפות זהה ב-100 שקלים. גופיות. יש מבצע או משהו? 6 ב-85. סט של 2 חולצות בסיס יעלה 58 שקלים. סט של 2 חולצות בסיס יעלה 60 שקלים. 2 סטים יעלו 100 שקלים. 3 חולצות בסיס רגילות עולות 79 שקלים. זה המון, זה המון. פה אני כבר אתחיל לחשוב פעמיים. מביאה רק את הדברים החשובים. פנס. כמה עולה? בסיירת תמצאו פנס ראש ב-25 שקלים בלבד, בחגור תמצאו ב-79 שקלים, ואם תבחרו להזמין באתר המחיר יהיה 59 שקלים. בלמטייל מצאנו פנס ראש הכי זול ב-119 שקלים ו90 אגורות, ובריקושט 179 שקלים. אוקיי, אז מה כבר נשאר לנו? מגבת. יש מגבות שהן מתייבשות מהר. מגבת שמתייבשת מהר תעלה בסיירת 25 שקלים, בחגור 59 שקלים, בלמטייל 90 שקלים, כשבדקנו באתר מצאנו מחיר לחברי מועדון 50 שקלים, ובריקושט 69 שקלים. בוא ניקח עוד משהו, רק מה שאתה חייב, למה זה כבר מתחיל להלחיץ. מנעול צריך. 25 שקל, סבבה, זול. מנעולים מסוגים שונים ב-18, 25 ו-29 שקלים. מנעול פשוט עולה 48.90. מנעול עולה 48 או 50 שקלים. יאללה, בוא נקבל את הבום. בוא נראה מה הקנס. מתרגש? וואו, אתה מעמיס את זה לתיק עוד מעט. וואי וואי וואי. כמה יצא? הנה, 505. מה את אומרת? עוד יש השלמה, יחסית צריך עוד להשלים, זה רק ההתחלה, את יודעת. נלך לארוז? מה אתה אומר? נארוז. בשמחה.